אבל אני לא אתגרים בינתיים, את מתי? איוו! תקשיב, איזה תחנה? דבר יהיה, לא יהיה, אוקיי. אז בזמן הזה, שנכין את כל הניירות האלה, בסדר, אני אכין את כל הניירות האלה. כל הניירות, כל הניירות, הכל מוסדר ואני בא לתחנה. עכשיו בזמן הזה, שלא ישים אבן על אבן בו. אני לא יכול לדעת את השטח שלך, ואתה לא יכול... לא, שאתה בינתיים אתן לך משהו לפני 20 שנה, במדינת ישראל. לא, במדינת ישראל. אתה לא רוצה כלום. אתה טוען את זה שלכם? לא טוען, יש ניירות, בינתיים. יש, בינתיים יש לי. אבל יש שנים. כל אחד שעבורם אני הראש שלו, מתנרים שלו, מי יוצא פה את הבזנתים בלילה? היו כמה אנשים פה. כמעט 30 איש מהכפר. כן, אז תיקח פרטי ממנו, אתה רואה מה הוא אומר? שהוא עוקר את זה, אתה יודע, תיקח פרטי ממנו. תעצר אותו, הוא אומר לך אני עוקר ואתה נותן ללכת. יש הרבה, כמעט 30 איש היו פה. 30 איש. הוא מודה, אתה מבין מה קורה פה? מי נתן לך תשים הבינות, אתה? מה זה? מי ישיר לך שתשים הבינות? תתכנסו לאוטו כולם מיד, מה זה הדברים האלה בכלל? הם עוצרים פה, תיקח אותו מפה. קשה לאנריה, תגידו מחיר בבלגן. קשה לאנריה. אז הוא עבודה, יבוא עכשיו בלגן. תן לו